מתי אתה החלטת לצאת? תגיד זה לא אתה שהיה זמנין. ולמה אתה לא מזמין לחתונה? תגיד, היה שם רב, או שזו סתם הייתה שכונה? תני לי לבוא, תנו לי להסביר. איך אני אוהב את הכזה סלובה שלי? תנו לי לעלות, תנו לי להזיז. לפתוח את הכל כמו סינגולדה בפריז. עליתי למגדל הכי יקר בעיר, כולם כאן בראש הבמה. יש אווירה טובה, כול פה זז מהיר, כולם עפים איתי למעלה. השתנתי! מה לי בלילות לרקוד עם זה? אתה פתטי! לא את! מה לי בזריחות לרקוד עם שואלים? אני לא שותה וודקה, כי גם ככה פה זה... אני לא שותה רדבול, כי גם ככה פה זה בית משוגע. וואו, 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 ווא